אויזר! מויזר, מה הפשט של האוטו החדש? מה זה? להיות עם גבירים? מה, פתחת צ'יינג'? שי, איזה אוטו. זכינו בהגרלה של עזר מציון. זכיתם בהגרלה? לא נעים, לא נעים. למה לא נעים? מה דרבה? תספר, זו זכות גדולה. זו הצלת חיים. צודק, שחררו כבר מהלא נעים הזה. כי הפרסים שאתם זוכרים בהם מוצאים את החיים שלי ושל עוד אלפי ילדים כמוהם.